appetite for seduction. Fresh out the oven, melting in your mouth, kind of loving. Bona, bona petit baby. ברוכים הבאים לתוכנית לחיים טובים יותר. בוקר לא מאזינים, בוקר אורטלי, מה שלומך? בוקר טוב, גם לך עודל. מה קרה לאנרגיות? עוד לא אכלת ארוחת בוקר? אם את קוראת לשלוש קפה ארוחת בוקר, אז כן. נשמע לי כמו ארוחת בוקר של סטודנט שבואי נגיד לא ממש דואג לבריאות שלו. מה אני אגיד לך עודל, מאז שהמילה הסטודנטית הצטרפה לי לחיים, גם התקציב וגם הזמן נזלו, והבריאות חוששת ללכת בעקבותיהם. אני בטוחה שכל מי שמאזין והוא סטודנט יכול להזדהות איתי. לא, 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 אל תדאגי, אנחנו היום ניתן לבריאות שלך ושל המאזינים כמה טיפים שווים ללמה כדאי לה להישאר איתנו. את יודעת שהתירוץ של הסטודנטה אני לא תופס פה, כן? אז היום בעצם נדבר על איך לשמור על הבריאות שלנו וכמה זה חשוב ופשוט. ואם כבר דיברנו על ארוחת בוקר, בואי ניתן למאזינים שלנו טיפ ראשון על איך מחליפים את הקפה למשהו כליל ומזין ונותן הרבה יותר אנרגיות. את יודעת שארוחת בוקר זה הארוחה החשובה ביותר ביום? את אומרת לי? את הרגע אמרת ששתית קפה לארוחת בוקר. אבל לפני כן, אני חייבת לשתף אתכם במחקר שהראה לאחרונה שהסיכוי שלכם לחיות עשור נוסף עולה ב-47% אם אתם אוכלים ארוחות שהוכנו בבית במשך חמש פעמים בשבוע. אז נתחיל עם הטיפ הראשון שלנו, ושל איך להכין משהו כליל בבית. שמעת על סופר פוד? יש מישהו שלא שמע? תתפלי, אבל מסתבר שלא כולם יודעים. אז בשביל מי שעוד לא גילה את הדבר הקסום הזה, נפרט על זה ונסביר למה זה פתרון מצוין לחוסר זמן שדיברנו עליו. אז מה זה בעצם סופר פוד? יותר נכון בתרגום לעברית, מזונות העל. שזה בעצם כל מיני סוגי מזון שנורא מרוכזים ומזינים ועוזרים לריפוי מחלות ומלאים בויטמינים. ויותר מזה, הם מאפשרים לנו לקבל יותר ערכים תזונתיים בפחות זמן, והם מפוצצים אותנו באנרגיות. שלך יש מלא, אני רואה. טוב, אז יש מלא סוגים של סופר פוד, אבל אנחנו נתמקד בשלושה, שאני אישית יותר התחברתי להם ואפשר להכניס לכל דבר. אני מדברת על זירי הצ'יה, ספרולינה וגוג'י ברי. את שלושם אפשר לצרף ליוגורט או לשייקים, ויש בהם הרבה סיבים תזונתיים, ככה שזה גורם לתחושת שובע, ריכוז ואפילו ירידה במשקל. כל מה שצריך בסך הכל זה כפית קטנה לתוספת קטנה. דבר נוסף שחשוב לדעת על זירי צ'יה, שהם סופרים הרבה הרבה מים, לכן חשוב לשתות יותר מים מהרגיל. את ידעת שלשתות שתי כוסות של מים קרים על בטן ריקה יכולה להגביר את חילוף החומרים ב-30%? ואת ידעת שבני אדם יכולים לשרוד יותר זמן בלי אוכל מאשר שתייה? אני יודעת על עצמי שאני לא יכולה הרבה זמן בלי איזה שיר ככה בכיף, אז בואי נשמע את השיר של אד שירן, Share With You. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Ooh, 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 ooh. איזה שיר. תודה רבה שחזרתם אלינו. טלי, תגידי, גם לך האוניברסיטה שילבה שיעורי ספורט במערכת? מה זאת אומרת? אני אגיד לך מה זאת אומרת. לא קורה לך שיש לך שיעור בבניין 60, אחריו בבניין 10, ואז זה כינוח ככה בבניין 51, ואז את בכלל נזכרת שחנית בקמפוס עליון. מה זה מכירה? חובה על בשרי יום-יום. אני מגיעה לכל שיעור מתנשפת ומזיעה. לא פשוט בכלל. אוניברסיטת אריאל רומזת ישירות, אני מבינה. אבל גם נשמע שאת לא ממש בכושר. אז בואי ניתן לך כמה טיפים שגם משפרים את הכושר וגם איך עושים את זה בכיף. אם את חושבת שאני לא נוגע בכושר, בוא נשמע. אז אני אמליץ לך על... אם שמעת על אפליקציה של 30 Day Fitness, שמעת עליה? את האמת שלא? לא, אז אני אספר לך עליה. זו אפליקציה חינמית שבה את בוחרת על איזה חלק בגוף את רוצה לעבוד, ואיך בדיוק עושים כל תרגיל וגם כמה פעמים וזמן. ככה ממש מסבירים לך על כל תרגיל, ומה שטוב שאפשר לעשות את זה בכל מקום, את בסך הכל צריכה רבע שעה, מזרון והרבה הרבה אנרגיה. אנרגיה יש. אוקיי, נשמע שווה. שווה. השאלה אם זה עובד. תקשיבי, יש לי חברות שכבר משתמשות באפליקציה, והן כבר ממש מפתחות קוביות בבטן, רק מהתרגול היומי הזה. קוביות? כן. אבל אני מניחה שהכל תלוי בהתמדה, לא?
תשמעי, בקרוב אצלי, כן, אבל אם כבר דיברנו על נוט, מכירה את Just Dance? ברור. אז בואי אני אספר למאזינים שלנו שאולי לא מכירים, לדעתי זאת הדרך הכי כיפת לשרוף קלוריות, והכי כיף לעשות אותה עם חברים. אז Just Dance זה בעצם סרטונים ביוטיוב, שמראים דמויות מצוירות רוקדות לצליל שיר מסוים, וכל משתתף בוחר את הדמות שאותה הוא מחכה בריקוד. מהצד זה נראה די מצחיק, אבל זה עושה את העבודה. בדוק עושה. ואת יודעת מה עוד לי נותן מוציבת לעשות ספורט? מה? אינסטגרם, תתפלי. אבל במקום סתם לבזבז זמן באינסטגרם, אז אני עוקבת אחרי מלא משפיענים בתחום הספורט, כמו שיר פיטנס, מישל אבין, וואן בדי, ליקיז. אז במקום סתם לדפדף, אני כבר בא לי לשים את הנעלי ספורט שאני שומעת אותם, שאני רואה אותם, עושים תרגילים והכל. אז כדאי לך לנסות גם, תתחילי לעקוב. אוקיי, מה דעת איך שנתן למאזינים שלנו קצת מוטיבציה לזוז? אופה, אז יאללה, בנימה הספורטיבית זה, נשים לכם את ביונסה. איזה שיר. ממש, לגמרי נתן לי מוטיבציה. צודקת לחלוטין, אבל בואי נעבור באיזשהו מעבר חד לחלק הלא פחות משמעותי לאורך חיים בריא. שהוא? מה זאת אומרת, השינה שלנו בלילה? את ידעת ששינה טובה היא שינה שנחשבת בין 7 ל-9 שעות שינה? אני יודעת, אבל הבעיה היא שממש קשה לי לרדם בלילות. וואי, את לא מבינה איך אני מכירה את זה בכלל מקרוב, אבל רוצה לשמוע על שיטה שעובדת בוודאות. אוקיי. ככה, זאת שיטת ה-4-7-8. כשאני לא נרדמת, אני משתמשת בה. אוקיי, ואיך זה עובד? אז ככה, את מקשיבה? אני איתך. בשלב הראשון מרוקנים את כל האוויר מהריאות בדרך מהפה, במין צליל של ווש. ווש? אוקיי. כבר הצלחת השלב הראשון. בשלב השני סוגרים את הפה ושואפים את האוויר דרך הפה למשך 4 שניות. אחר כך עוצרים את הנשימה למשך 7 שניות, ובשלב האחרון מרוקנים את האוויר דרך הפה למשך 8 שניות. וכל זה בזמן שהלשון צמודה לחיך העליון. ככה את חוזרת על השלבים מספר פעמים, עד שאת נרדמת. וואו, ואת רוצה להגיד לי שזה אשכרה עובד? תנסי היום בלילה ואת תודי לי מחר בבוקר. טוב, אני ממש מחכה כבר להגיע למיטה ולנסות את זה. גם חשוב שאם את רוצה להירדם, צריך לצמצם רעשים, לכבות אורות ומסכים, וכדאי לא להטעין את הטלפון קרוב אלינו, כך שלא תהיה לנו קרינה. נורא חשוב. ותהי בטוחה שתזכי לשנת יופי. נשמע ממש טוב. אז אנחנו היינו. אכן. טלי. וטלי פסוטו. וספיר חוטרוצקי הייתה המפיקה שלנו, חנה מרים בן דניאל טכנאית השידור, ואני הייתי עודל. ותודה שהאזנתם לנו. תודה שהאזנתם לנו.